בהצלחה. תגידי מתי. זה נר הופי, זה לקוח מהתרבות האינדיאנית, זה מכשיר לניקוי האוזניים. זה נר הופי מקצועי שאנחנו מייצרים אותו מבד עם שעבד דבורים. אנחנו מגלגלים אותו, רואים שהנר הזה הוא גדול במיוחד ועבה וטוב. בשביל לעשות נר הופי צריך שיהיה כוס עם קצת מים, מצית, מספריים ונר. מדליקים את הנר בקצה אחד, בודקים שהלהבה מדליקה את כל הצדדים שלו. פה, הנה אוריה מדגמנת לנו, צריך להקפיד שהאוזן מופנה בדיוק כלפי מעלה, ומכניסים את זה לתוך האוזן. זה מרגיש נוח אוריאלה? כן. יופי, נעים מאוד? יופי. פה על הנר ציינתי גובה של 2 אצבעות שממנו שכאן צריך להפסיק את השריפה של הנר, וסימנתי אותו גם בחצי הדרך בשביל לדעת מתי להפוך לצד השני. עכשיו אנחנו נותנים לו קצת להישרף, לאט לאט הוא מתמלא בכל מיני חומר וכל מיני דברים שיוצאים מהאוזן. בחלק הזה תכף אנחנו נראה את זה. כל בערך דקה או דקה וחצי אני מוציא אותו מהאוזן. ואז אני רואה שיש פה לכלוך. אני מכוון את הנר למים, עושה פוף וכל הלכלוך עף לפה. עכשיו עוד אין כל כך הרבה ומעלה אותו מחדש. ניסוי קצת ליד האוזן. הנה, פה עושים ניסוי שפותח את התעלה של האוזן. ככה העשן נכנס פנימה ושואב את כל הלכלוך החוצה. הנר הופי עובד על עיקרון של ערובה, האוויר החם עולה למעלה, ובאמצעות השאיבה הזאת זה אוסף לנו את כל הלכלוך מבתוך האוזן. זה מכשיר ניקוי אוזניים שהוא לא פולשני. זה גם טוב מאוד בשביל לפתוח את הסינוסים לסינוסיטיס ולא רק לכאבי אוזניים. זה גם טוב לפני טיסות, צוללנים משתמשים בזה מתי שנכנסים להם מים לאוזניים, וכדי לנקות את כל הלכלוך והנוזלים שיש באוזן. הנה עכשיו נראה את זה עוד פעם. הנה פה אפשר לראות את כל הלכלוך שבתוכו, ואחרי שאני אעשה פוף כל הלכלוך עף על הדופן של הכוס והנר מוכן להדלקה מחדש. הנה עוד פעם. ברגע שהחלק השחור שנמצא מעל הלהבה נעשה ארוך מדי, אז כדאי לקצר אותו קצת, אבל לא יותר מדי, בגלל שהחלק השחור הזה זה בעצם מה שנותן לנו את האפקט של הערובה, וזה מה שעושה לנו את השאיבה טובה. אבל מצד שני אנחנו לא רוצים שהאפר ייפול ויעשה קביעה בפנים, אז מדי פעם אנחנו מוציאים, עושים פוף, מנקים את הקנה וחותכים אותו, אבל לא קרוב מדי, משאירים בערך אור של סנטימטר ומדליקים מחדש. זה הכל. חשוב שהנר הופי יהיה מאיכות טובה. אפשר נרות הופי לקנות אצלנו דרך הטלפון שמופיע לכם על המסך. תודה רבה. אני מקווה שעכשיו תרגישו יותר בטוחים לעשות נרות הופי. ביי ביי.